בחצי השנה האחרונה עבדתי על בנייה של גשר. אינני אדריכלית, אינני מהנדסת כבישים, וכמובן שאינני מדענית או רופאה. אני אזרחית רגילה, כמוני, כמוכם, שהבינה שהגיעה העת לקום ולרתום את הכישורים והניסיון שלי למען שליחות גדולה פי כמה מהמשקל הסגולי שלי. החלטתי, אני אבנה גשר, אפילו מספר גשרים. אגשר בין ישראל לעולם, במציאות בה הממשלה והתקשורת המושחתות עובדות כל כך קשה כדי להסתיר מאיתנו מה באמת קורה בחול, כדי שחס וחלילה לא נתעורר ונתחיל לשאול שאלות. אגשר בין המציאות של מה שקורה בישראל באמת, לבין אוזניהם של מיליוני תושבי העולם המודאגים, הנושאים עיניהם אלינו, אל סיפור ההצלחה במרכאות, ויודעים שמה שמתרחש במעבדה שלנו יגיע אליהם אוטוטו. אגשר בין תפיסות מוטעות ודעות קדומות, אנסה להראות שכל צורה של הפרד ומשול היא פסולה, בין אם ניסית בפי ראש הממשלה, בפי עיתונאי, או הורה מוסת וחרד המחרחר ריב. אגשר החוצה, מתוך מוקד האש, כמו ללכת דרך השריפה ולא להישרף. יצאתי לדרך להקים את הגשר, ואז קפץ דיאלוג מקטין ביני לבין עצמי ששואל, למה שהקול שלך יעשה הבדל? לקחתי את הדיאלוג, את החששות, ואת הביקורת שהופיעה מכל עבר, משפחה, קולגות לתעשייה, חברים, ולמרות התקיפות, הפחד ולעיתים אף שנאה, המשכתי. כי זה לא עליי, זה על הגשר. הגשר הוא מה שחשוב, הזכרתי לעצמי פעם אחרי פעם. והפלא ופלא, תוך מספר חודשים הגשר הוקם, עם כ4 מיליון חשיפות חודשיות לתכנים שלי באנגלית, וקהל מכל מדינה בעולם בערך. אני יודעת שהקול שלי עושה הבדל. בסרטונים, פודקאסטים, כתבות, בטלגרם או בטוויטר, המציאות בישראל מגיעה לאחינו ואחיותינו שוחרי החופש ברחבי העולם, שנלחמים על זכויותיהם ומחזיקים את הקו. כל הכבוד! והם מהדהדים לנו, מתעניינים, מפרגנים, מחזקים, דוחפים אותנו להמשיך ולא לוותר. לא לוותר לעולם. אני יודעת שקל ממש להרגיש לבד בתוך הכאוס הזה. לפעמים אנחנו מרגישים שהעולם משתגע, כולם נגדנו, ונותרנו לבד במערכה. אז זהו שלא. הגשר שבניתי עזר לי להבין שאנחנו חלק מתנועת התעוררות ומחאה עולמית. בכל העולם אנשים מבחינים אולי בפעם הראשונה מזה שנים בתופעה מעניינת. מין רשת דייגים חצי שקופה של הממשלות ושל מפעיליהן, השולטים בכסף ובכוח. אותה רשת דייג אחראית על לכידת תודעת האדם והסללתה לצייתנות עיוורת ולמציאות של עבדות מודרנית. בימים אלה רשתות הדייג סבוכות וצפופות במיוחד, ומטרתן לשחק לנו בתודעה ולהחליש אותנו אנרגטית. אני קוראת לזה, מיינד פאק. מנסים לשגע אותנו ולהחליש לנו את התודעה ואת הנפש. אז קמתם בבוקר, התחלתם ללכת ומעדתם בתוך אותה רשת דייג, פתאום אתם מבחינים ברשת הזו בכל מקום? זה לא במקרה. התהליך של להבחין ברשת ולפרק אותה לגורמים הוא תהליך מתיש, ארוך וסבוך, אבל אתם לא לבד בתהליך הזה. רבים בעולם נושאים עיניהם אלינו ואל אחינו ואחיותינו במדינות כמו אוסטרליה, קנדה, איטליה, צרפת ועוד. כי לצערנו העם נבחר גם הפעם להוביל את הזוועות האנושיות, את ריסוק הערכים והמצפן המוסרי, אבל מאידך גם את ההתעוררות, ההתנגדות, הריבונות והבנייה מחדש, ועיני העולם נשואות אלינו. אל תטעו, תפקידכם חשוב מאין כמוהו. ברור שאנחנו נלחמות ונלחמים בשביל הילדים שלנו ובשביל עצמנו, אבל תקלטו שכל פעולה שלכם שמסמנת קו בחול, שמסרטטת גבול, שלא משתפת פעולה, שצועקת שהמלך הוא עירום, שמצביעה על שחיתות ועוולות, היא פעולה שמכה גלים באנרגיה האנושית הקולקטיבית. האנושות כולה
האנושות כולה מחוברת דרך רשת דייג. היום הרשת הזו נמצאת שם כדי ללכוד את תודעתנו ולעשות בנו כרצונה. האם נשכיל לשנות את ייעודה של רשת הדייג? האם נעזר בה כדי להתחבר לאנרגיות ולתובנות של כלל האנושות וליצור עולם חדש, טוב יותר, מוסרי, ערכי ואנושי? זה תפקידנו. זו השליחות הבאה. המשיכו להתיר את הפלונטר ולהשתחרר מכבלי רשת הדייג. חבקו את האנושיות שלכם, אנשים טובים ומרגשים שכמותכם. זכרו שנולדתם לחופש, זכרו שקולכם עושה הבדל, ולכו להקים לכם איזה גשר או שניים. מי יודע לאן הגשר שלכם יוביל.